הופה, וואלה. רק על העניין, רק על... רק התחלתי לשרשר עם הקס מאסטר, אתה לא מאמין. יא, איזה כיף. איזה כיף זה. איי, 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 ועוד מהפייט מהרחוק הגיע. איי, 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 איזה כיף. הנה, הנה, הנה. וואי, אליהו, נראה לי גדול, אליהו. כזאת הבאת? לא, זה חצי קילו. עכשיו אני רואה אותה מקרוב, מה אתה רוצה? תמיד נחמד להגזים. איזה כיף על הקסמאסטר, אה? מה קורה, חברים? אז כמו שאתם יכולים לראות, אני בכנרת, יש היום קצת עננות אפורה, זה שאריות מהגשמים שהיו, אבל זה די נגמר, היום כבר היה שמשי. בכל מקרה, באתי היום לחוף אחר, זה חוף עם רוח, אתם שומעים את הרוח, אז יש רוח, ואני מקווה שילך לי יותר טוב מפעם שעברה. מה זה יותר טוב? אני מחפש את הביניות הגדולות הפעם, שיבוא לי לפחות אחת שתזכיר לי את הפייט של הגדולות, של הביניות, שזה כיף חיים, מרגש ברמות. בכל מקרה, זהו, רוצה להגיד לכם מילה על הציוד. כל פעם שואלים אותי על הציוד, אז אני משתמש במקל ימאגה בלנק, דגם 91TZ, ועם רולר שימאנו, טווין פאוור, חוט בד 08, זהו. ומה עוד, שוק לידר, אני משתמש עם 16 ליברה. וזהו, דמויים, ציקלדות, זה של ג'יק פארה, ג'יקים, דברים רגילים. אז נתחיל, יש רוחות חזקות, אבל הן דרום ערביות, אז הם מצד אחד יעזרו לי קצת, אבל קצת הצידה, אני מקווה שאני אסתדר איתם. אם נראה שבעייתי ולא הולך פה גם, אפשר להחליף חוף. זה מאוד חשוב בדייק, חברים. קחו את זה תמיד בחשבון. אז זהו, זה מה שרציתי להגיד לכם כמה מילים. תירשמו כמנוי, תנו בלייק, אנחנו עושים פתיח, נתחיל את הסרטון. או שהוא רק סיבך לי, נתן בומבה. סיבך את הציקדה? יפה, זה עכשיו מתחיל הזמן. וואלה, הייתה לי בומבה עכשיו. חשבתי שנתפס משהו קטן, וזה היה בומבה שסיבכה את הציקדה. מה אליהו, משהו טוב נראה. נחם יפה, זה בינוני לפחות. הוא הולך על הסליים, יפה. יואו, איזה פייט הם נותנים, מה אליהו? איזה כיף זה, יאללה, בא לי לתפוס אחד גם. יאללה, פתחת את הסשן. אני מקווה שהקאס מאסטר ייתן, יצדיק את ההחלפה מהציקדה. מנפילה? גם לי היה מנפילה בדקל הרבה, אתה יודע? פעם, מנפילה, מנפילה, הנה הגיעה. הג'ינג'ית הגיעה. הג'ינג'ית הגיעה. תראה, היא עומדת שם, למקרה שאם אתה זורק למים, אולי תצליח לתפוס אותו באמצע. חטפו לך אותו, זה מסוכן זה. תיזהר שלא יסתבכו לך בציקדה, הן משוגעות. אם יהיה מושטים, אנחנו נביא לך, אל תדאגי, ג'ינג'ית. מושטים יש הרבה. הופה, וואלה. רק על אליהו, רק על... רק התחלתי לשרשר עם הקאס מאסטר, אתה לא מאמין. יא, איזה כיף. איזה כיף זה. איי, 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 ועוד מהפייט מהרחוק הגיע. איי, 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 איזה כיף. הנה, הנה, הנה. בינית קטנה. לא גדולה. זוזי, זוזי, את ג'ינג'ית. זה לא בשבילך. זה ביניתה. אנחנו צריכים אותה לג'רג'ורה. זה לג'רג'ורה. ואי אפשר להביא לך. אני אחלק לך, ואם יהיה מושט בעזרת השם, תקבלי, טוב? אני רוצה לקפוץ למים אחרי, ממש רעבה, אולי אני אביא לך עוד מעט. לא נעים לי ממנה. היא מבקשת כל כך יפה. הבעיה שאתה מביא לה, ואז בא עם החברות שלה, ואז נהיה בלגן, ולא יודע מה. כל פעם אני אוכל את התסביך הזה. מה עדיף? אז זה ממש ברחוק, כי הקאס מאסטר אף מאוד רחוק. לא גדולה, נראה לי. כן, היא לא כל כך גדולה. לפחות עוד בינית הגיעה.
חלש, חלש היום. יש לנו קצת זמן לשפר את זה. יש דג. וואי, אליהו, הוא נראה לי גדול, אליהו. מה זה גדול? לא מפלצת, יעני, אבל מרגיש אותו טוב. כן, כן, אליהו, גדול. אל תזרוק, הוא לוקח לי קצת שמאלה. תראה רגע, אתה תעלה עליי אם תזרוק עכשיו. מה ככה, אליהו? מה זה בינוני? מרגיש גדול, תראה, תראה. כזה הבאת? וואי, נתן פייט, אתה לא מאמין, איזה פייט, יאו! וואו, לא קטן, אליהו, מה 400? יאו, זה 700 גרם, לפחות. בטח! אתה סתם, אליהו, אתה סתם עכשיו מקנה, תעזוב. אני לא יכול להרים את זה עם ה... אי אפשר להרים אותה עם המקל בכלל. תראה את המקל, אני יכול להרים אותו עם המקל. ואז הוא יישבר לי, ובגלל זה אתה כול לך תיקונים. אי אפשר להרים את זה עם המקל, אליהו. צריך להרים אותה זה, עם החוט. וואלה, בנפילה על הקאסמאסטר, תראה מה זה. וואי, חתיכה. כזאת הבאת? לא, זה חצי קילו. עכשיו אני רואה אותה מקרוב, מה אתה רוצה? תמיד נחמד להגזים. איזה כיף על הקאסמאסטר, אה? כבוד הרב. אה, יפה, מה? כן, לא רעה בכלל, תנה לי פייט טוב. ביי ביי. קאץ מאסטר. נפילה הגיעה לי, אתה לא מאמין. מה יש לי? אני רק בנפילה באים לי, לא יודע. וואי, זה עצבניים. עצבניים. הופלה. כן, כן. עופי מפה, טיפשה. איזה סכנה הם עושים בחתולים האלה. רוצים למשוך אותו מתוך הזה. קטנות קטנות, אבל נותנות אקשן. זה רחוק. מהר. רק זרקת. כן, באמת רק זרקתי. איזה עצבניות הם, אליהו. וואי, השתחרר, לא מאמין. איזה בסה. אני אגיד לך למה, הוא נתפס מהר מדי, לא נתפס טוב. אולי על הקסקס היה. הנה, תמיד, אתה רואה? זה חוזר לי עם קסקס. זה הוכחה שהיה דג. לא גדול, אבל לא משהו רציני. אבל בנית. שחרר אותה רגע. עצבנית. הנה, לקס מאסטר הגיע. אה, יופי, זה נראה לי לא קטן זה. גלגול או הקפצות? לא, גלגול איתי איתי. כן, לא כל כך קטן. ידעתי. חיפה. יופי. עשית לי את היום. זה עשה לי את היום. כל השאר, אני רגוע. מינית יפה. איזה כיף. יאללה, לא קטנה. זה הבינית שעשתה לי את הסשן. עשה לשחרור יפה. קייאה.